רוצים לעבור לעניין הבא, וזה דוח המבקר שחושף בימים האחרונים את כל מה שקורה בענייני רישום המקרקעין במגזר הערבי, איפה הפערים, איפה התקלות ומה ניתן בכלל לעשות. איתנו כאן יונתן אחיה, יושב ראש תנועת ארצנו. שלום יונתן, צהריים טובים. צהריים טובים, עידו. טוב, אז דוח המבקר בעצם חושף משהו שנראה לי שאתם בארצנו ידעתם עוד לפני שהוא יצא. בוא תן לנו ככה על קצה המזלג. דוח המבקר הוא חושף חובות של מס רכישה ומס שבח בהיקף של 18 מיליארד שקל. אוקיי? 18 מיליארדי שקלים. כן. עכשיו בוא נבין עכשיו לעומק את הסיפור. כן. כשכל בן אדם במדינת ישראל עושה עסקת נדל"ן, המוכר משלם מס שבח והקונה משלם מס רכישה. נכון? ואתה לא מכיר בן אדם אחד, עידו, אתה לא מכיר בן אדם אחד שלא שילם את המס הזה. מהסיבה הפשוטה, שאם הוא לא שילם את המס, הוא לא יכול לגמור את העסקה. אין לה תוקף, היא לא נרשמת בספרים, נכון? בדיוק. ולכן המדינה שמה חוק כל כך דרקוני, שלא יאפשר עסקאות ללא תשלום של מס. אלא מה? למגזר הערבי יש החרגה. מסתבר שב-2015, בפקודת המיסים, הכניסו סעיף, ב-2015, יאיר לפיד שר אוצר, שפוטר את הרשויות הערביות מתשלום המס הזה. זאת אומרת, הם עדיין חייבים לשלם מס, אבל הם מקבלים את הזכות לרשום את המקרקעין כעסקה שנסגרה. מה המקור? לא הבנתי איך זה עובד. אני מנסה להבין את המנגנון. אין לך איך להבין את המנגנון. זה אפליה, זה חוסר שוויון מוחלט. אין מה להבין. כתוב, שחור על גבי לבן, בני מיעוטים, יישובים של בני מיעוטים, קרי ש80% מתוכם הם אינם יהודים, הסעיף שלא נותן להם לגמור את התוקף של העסקה כי הם לא שילמו מס, לא חל עליהם. אומר המחוקק, אני לא פותר אותם ממס, אני רק נותן להם לרשום. אני רק מאפשר להם לא לשלם אותו. מאפשר להם לא לשלם אותו. עכשיו צריך להבין. מה קרה עד 2015? איפה הם רשמו את כל העסקאות? אתה לומד מזה שיש להם מערכת פנימית של רישום עסקאות, מערכת פנימית של רישום טאבו. הרי הם יודעים מי מחר למי. הם יודעים איפה הגדר. מדינה. מדינה בתוך מדינה לכל דבר ועניין. עכשיו היית אומר, בסדר. אמרה המדינה, נעשה אישור קו, ומעכשיו כולם ירשמו את העסקאות. נכון? עשינו אחורה, עשינו אישור קו, מעכשיו כולם יהיו בסדר. אוקיי. לא חני. ב-2021, ממשלת השינוי, סעיף 13, בהחלטת ממשלה 550 המכונה תקאדום, אומר במפרוש שיהיה ניתוק מוחלט בין תשלום המס לרישום הקרקע. משרד המשפטים, בהובלת המשנה ליועצת המשפטית, כרמית יוליוס, אני מקריא, זה ב-22, לבחון באמצעות הגורמים הרלוונטיים משרדי הממשלה הקלות נוספות, ובכלל זה אפשרות לניתוק מוחלט של הזיקה בין תשלום חובות מיסוי מקרקעין לבין רישום הנכס. זה שחור על גבי לבן, זה משרד המשפטים ב-22, דרך אגב זה נעצר, כי הממשלה נפלה. אבל אם היא חוזרת, זה מוכן כבר. זה מסמך של משרד המשפטים, מראה את זה למצלמה. זה שחור על גבי לבן. והמפלצת הולכת וגדלה, וממשיכה לקבל ולהיות ניזונה, ולהגיע עד 18 מיליארדי שקלים. תשמע את הנתון הבא. בשנת 2020, החובות של מס רכישה ומס שבח הם בהיקף של 6 מיליארד שקל. בשנת 2024 הם צומחים ל-18 מיליארד שקל. מה קרה בשנתיים האלה באמצע? הם פשוט הבינו שהם לא צריכים לשלם. מישהו אותת להם, חבר'ה, לא צריך אנחנו בממשלה, אנחנו הולכים לשנות את זה. זה שחור על גבי לבן הדבר הזה. אז פה המבקר חושף את העניין הזה, וזה שוב, הפער הוא בלתי נתפס. אני מנסה לחשוב על מקום שבו אומרים, טוב, הנסיעה פה מותרת עד 100 קמ"ש, אבל למגזר מסוים גם 150 זה בסדר. זה פשוט לא להאמין מה שקורה פה. מה עושים עם זה? יונתן, תעזור לנו, תושיע אותנו. תשמע, מה עושים עם זה? זה כמו שאתה בא ושואל אותי ב6 לאוקטובר, אני בא ומצביע לך, תשמע, יש פה התארגנות של חמאס, מה עושים עם זה? התשובה שצריך לכבוש את עזה. מישהו יכל לכבוש את עזה ב6 לאוקטובר? אף לא אחד. התשובה, אף לא אחד. אנחנו עומדים מול אותו סדר גודל של אירוע, אנחנו מסמנים נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה, וכשאתה מסתכל על כל הרצף, אתה ב6 לאוקטובר ואתה צריך תגובה שכמו 7 לאוקטובר, צריך לחסל את האפליה הזאת. יש לנו פה, החזית השמינית, היא דיפ סטייט בתוך המדינה של הרשויות הערביות שמשתמשות בחוק, ברגולציה, במיסים, בארנונות, ועושים אפליה קיצונית לטובת הערבים.
שהתוצאה של זה שהם לא משלמים מיסים, והם קונים אדמות ותופסים קרקעות בצורה סיטונאית ובזול. השאלה, מה עושה הממשלה בעניין הזה? מן הסתם זה לא סוד. הממשלה כרגע היא ממשלת ימין, עוד מעט נהיה בבחירות, מה עושים? אני חושב שהממשלה לא מבינה נכון להיום את מה שהיא עומדת מולה. כל שר מבין קצת פה, מבין קצת שם, אבל לא מצליחים לאסוף את כל התמונה. לא אוספים את המכלול, צריך לזכור שגם היינו שנתיים במלחמה, ויש לנו פה הרבה סוגיות גדולות מאוד שהממשלה הזאת מטפלת בהן בהצלחה מאוד מאוד גדולה. הסוגיה הזאת היא כנראה תצטרך להיות מטופלת על ידי הממשלה הבאה. ומאוד חשוב שהממשלה הבאה תדע לטפל בזה, ואני מאמין שהיא תדע, ובלבד שהיא תהיה שייכת לגוש הנכון. אנחנו מחכים. יונתן אחיה, יושב ראש תנועת ארצנו, תודה. תודה על הדבר הזה.